יצא לי להיות בכמה פעמים בליל סדר שהוא קבוצתי, שיש נגיד בבתי הערכה או בתי מלון שעושים שם סדר. אז תראו, הם היו שרים או אומרים שעבדים היינו. אמרתי לכולם ואמרתי לך, כולכם שקרנים. ככה באתי ואמרתי, כולכם פה משקרים. את מי אתם משקרים? קודם כל את עצמכם. למה? תראו לי פה אדם אחד שלא משועבד לאיזשהו חומר ולבנים. יש מישהו פה שלא משועבד? זאת אומרת, מישהו שלא מה זה היום חומר ולבנים? לבנים זה הבית שאתה גר בו, אז זה לא משנה אם תקרא לזה משכנתה, שכירות, ארנונות, חשמל, ניקיון, תחזוקה, ועד בית. אתה תמיד תצטרך לעבוד בשביל הלבנים. אז זאת אומרת שכולנו משועבדים לחומר, לחומריות וללבנים.